טוב, אז אנחנו עושים על חברת סיון. חברת סיון היא חברת בת של טויוטה העולמית, זה בעצם חברת מכוניות שקיימת כיום רק בשוק האמריקאי. היא מנסה להיכנס לשווקים חדשים, חלקם גם ישראל. היא חברה יחסית מאוד צעירה עם מונחי עולם הרכב, שנת 2002, ויש לה בתמים מוצרים רק 4 דגמים. הם פונים באופן מובהק ללקוחות דור ה-Y כהגדרתם, אבל בכל מקרה זה לגמרי בגילאים 18 עד 30, זה המטרה שלהם. ובאמת השם גם, משמעות השם סיון באנגלית זה סוג של צאצא עשיר. אנחנו עושים את המחקר הזה כי בעצם שוק הרכב הישראלי כיום, ב-2010 הוא כבר עבר שינוי וגם ב-2011 הוא לא עבר שינוי, הוא שוק שהוא שבר שיאים, כבר אם מכרו קרוב ל-200, את רף ה-200 אלף רכבים, ב-2011 כבר מצפים ואפילו אולי 250 אלף רכבים. זה גם שוק שיש עכשיו כניסה של יותר ויותר מכוניות שמותאמות לשוק לקהל יעד צעיר, מכוניות קטנות וכל מיני דברים כאלה. בלי שום קשר גם המגמה הירוקה, ולכן נהיה יותר ויותר נפוץ עכשיו לייבא רכבים יותר דווקא זולים לקהל יעד צעיר. בעצם המטרה שלנו היה בעצם לבחון דרישות ותפיסות של קהל יעד בשביל לקבל כלים לאסטרטגיה כוללת. זאת אומרת, גם תמהיל הרכבים הרצוי להביא לארץ, גם הגעה לאותם צרכנים, אינטרנט, או בעצם כל מדיות הפרסום האפשריות, ובעצם מה מושך את העין? שימוש הפרזנטורים, נקודות מכירה פה במכללות, כאלה דברים. במידע המשני בעצם לקחנו באמת מידע על השוק הישראלי, זה מידע שהוא גם מגורמים ממשלתיים, כמו מספר נהגים ודברים כאלה, וגם על פי האיגוד יבואני הרכב, כמה מוכרים מכל דבר. גם, בסופו של דבר, גם לקחנו אסטרטגיות פרסום של חברות מתחרות, כמו אלפה רומאו וסיטרואן וכל מיני דברים כאלה, זאת אומרת, לקחנו גם בריפים שלנו, להבין מה בדיוק את מהלכים שהן מבצעות מול הקהל יעד הצעיר. ובלי שום קשר, גם איזשהו חקר מסוים על סוג של להבין מה מעניין אנשים בני 18 עד 35 ומה הם שמים דגש. מידע איכותני, פה שחר גם יעזור לי. זה נעשה קודם כל ברעיונות עומק ולא בקבוצת מיקוד, כי לקנות רכב זה עסק יקר, כולם יודעים. ואתה צריך לנסות לפנות לאנשים שהם הכי רלוונטיים בסופו של דבר. זה עדיין הוצאה של כמעט 100,000 שקל, 60 עד 100,000 שקל. אז עשינו בעצם את הרעיונות העומק. רק אם אפשר לספר מה שהוא אמר, הרעיונות העומק, זאת אומרת, היינו צריכים אוכלוסייה מסוימת, זאת אומרת, גילאים מסוימים ואנשים בעלי אמצעים, זאת אומרת, שיכולים לקנות רכב, זאת אומרת, מבחינה כספית, אז הנבדקים היו אנשים שבחרנו, אתה יודע, בקפידה, זאת אומרת, אנשים מהצבא, כאילו, אתה יודע שאנחנו יודעים אנשים מהיכרות אישית שאנחנו יודעים שהם יכולים. מאזורים מסוימים, זאת אומרת שלא יהיו כולם מאותו אזור מגורים. וגם שהתפרסו בערך על כל הטווח גילאים, זאת אומרת מאזור 18-20 עד 30, טיפה לאזור 35. טוב, במידע החוטני בסופו של דבר שאלנו כמה, ניסינו להשיג בערך את כל עולם הרכבים מהפרסום ועד הרכבים עצמם, והמידע החוטני הזה גם עזרנו לסדר את השאלון, זאת אומרת, השאלון נורא נורא התבסס עליו. כמו שאתם רואים, דרכי פרסום ושיווק, הם ציינו את האינטרנט כערוץ אפקטיבי, נורא עניין אותנו, אם עדיין פרסום בטלוויזיה עובד, זה גם חלק מהשאלות שלנו בשאלון. פרסום בטלוויזיה או רדיו, מה יותר משפיע? גם בעצם כמה צריך רכב, רכב כמו יקר, מחירי הדלק עולים, זה אין ספק שזה זה משהו שכבר רוצה שהיא מאוד מאוד משמעותית, ולכן בכלל מה, האם חושבים שעדיין יש צורך ברכב. וגם התעמקנו בעניין שרכב מסמל מעמד בסופו של דבר. היום רכב הוא הקנייה השנייה הכי חשובה למשק בית ישראלי אחרי דירה, מבחינת ההוצאה, ואין ספק שהוא מסמל מעמד ועוד הרבה מאוד דברים בסגנון. טוב, מחקר כמותי. יש לנו שכיחויות, אנחנו בחרנו לא להראות את השכיחויות, אלא כבר הרצנו את זה בעזרת שוש. ועשינו כל מיני מבחנים. במבחן בעצם טילים מזווגים, כלומר למצוא הבדלים בין פרמטרים, באותם פרמטרים, אז מצאנו נגיד דוגמאות שעיצוב האמינות, אז יש הבדל מובהק בהעדפה, יש העדפה לאמינות, זאת אומרת אמינות יותר משמעותית מעיצוב.
יש התחשבות במחירי דלק ביחס לעיצוב, זאת אומרת, עיצוב נהיה פקטור שהוא לא הדבר הכי חשוב, לפחות מקהל היעד צעיר. ועוד כל מיני דברים, פרסום ברדיו לעומת פייסבוק, אז אין ספק שהרוב חושבים שפייסבוק הרבה יותר אפקטיבי מפרסום ברדיו. גם ירדנו לרזולוציה של בתוך האינטרנט, האם פייסבוק, האם דף מעריצים בפייסבוק יותר רלוונטי מבאנרים בכל מיני אתרים אחרים, ודווקא פה לא יצא מובהק. הקטע למען האמת, אולי זה בעיה בשאלון, אולי, אולי בגלל הגודל מדגם, אבל רוב הדברים יצאו לא מובהקים. וזה גם אמצא, אין לנו מה לעשות עם זה יותר מדי. תעבור אחד. ויש לנו גם טילי בלתי תלויים, יש לנו אור פירסון. זה בגדול דוגמאות, אנחנו לא... זה גם לא סגור עדיין, יש עוד הרצאות שנעשה. וזה אמור להיות חי בריבוע, רק... רק לא יודעת איך לעשות את זה בפאורפוינט. טוב, בגדול מסקנות והמלצות כלליות. אז אין ספק שגילינו ששימוש בפרסום אינטרנטי אפקטיבי בפנייה לקהל יעד צעיר, ועדיף על להשקיע למשל את הסכום כסף הזה בטלוויזיה. קהל היעד הצעיר תופס אמינות כפקטור חשוב, לא מפתיע גם, חושב בעובדה שהוא לא רוצה לבקר במוסכים כך הרבה. עוד ממצא מעניין היה שבעצם דעת ההורים משפיעה מאוד על בחירת רכב חדש. זאת אומרת, אפילו יותר בהשוואה לפרזנטורים ודברים כאלה, מה שהאבא חושב, מה שהאבא ממליץ, ובעצם זה משנה הכל, כי זה יכול גם אסטרטגיה פרסומית שונה לגמרי, בכלל לפנות להורים. דוכני מכירה ומכללה אינם משפיעים באופן ניכר על צעירים המעוניינים לרכוש רכב, זאת אומרת, אנשים שכבר כן חושבים שיש הכרח בשימוש ברכב, זה לא משפיע עליהם, זאת אומרת, הם לא מצאו בדוכני מכירה משהו שהם יותר מדי מעניין אותם. וגם מחירת דלק מן הסתם, כמו שאנחנו יודעים על עצמנו, מהווים פקטור חשוב, אפילו יותר מייצור. וגם חיפשנו ברמת הכנסה לרכישת רכב חדש ולא יד שנייה, כי הרי ידוע שאפשר לקנות יד שנייה ולא מצאנו שום קשר. וזהו, בגדול ככה. יפה אמרת.